למה ראש שחורה? למה? הרגת אותי. ידעת למה? הרגת אותי. הוא אומר לי למה ראש שחורה? אבא, תגיד לו, תקשיב, נעשה ונקשיב. תשאיר את עצמך כבר, אה? גם אתה. אם אני לא אקשור את עצמי, מי יקשור? יאללה, תחייך. ממי? איך אני אסמן לזה את ההשקעה? זה לקחת. רואים ידיים? רואים ידיים למעלה. עוד, ידיים למטה? הלאה, בוש! למטה, ישר. אח שלי. רגליים למטה. לא, ישר, למטה. אתה מוכן לעוף? אבל... יאללה, לשמיים! פאקר! וואי, זה טוב! אחי, זה מטורף! זאת ההשקעה, תוריך אותך! אמרתי לך שזה לא מפחיד, נכון? מה? אמרתי לך שזה לא מפחיד. כן, אבל אני קצת שיכור, אתה מבין? וואו, ממש יפה. איזה רומנטי. טוב, תשחרר אותי. חזק. אחי, לא הייתי מוכן את האמת, אני בחיי, טוב, עכשיו אני מוכן. אחי, הפעם השנייה אתה בכלל לא תרגיש את זה, כי אתה לא, עדיין עם הפעם השנייה האדרנלין, אתה מרגיש בראש שלך. אני רק עכשיו התעוררתי. בוקר טוב. האמת לא הרגשתי את זה, יש מצב יותר חזק? בטח, כן. לא, באמת. הוא יטיל את זה פי 2, יעיף אותך לשמיים, מה אתה חושב? כמה פעמים היה לכם? הפעם השנייה, אני יודע. מה, פעם זה כאילו פעם השנייה. היה לכם ירידים? כן. 2 פלוס DVD. אבל תגיד מתי, תעשה לי 1, 2, 3, אני לא מוכן, אני סתם. עכשיו הוא יעיף אותך. תן לי איזה בעיטה. עכשיו אני אעשה לך 1, 2, 3, 4. תן לי בעיטה אבל. לא לי, לדבר הזה. תספור עד 2 ותעוף. הנה זה בא. אחד. מוכן? ידיים למעלה, הלאה, ראש. רואים ידיים? רואים חזק למעלה, חזק. אוי, זה פצצות אחי, זה פצצות, עכשיו אני מוכן. אחי, הנזעי שלי כמעט הנעל שלי נופל לי. רגע. אל תסתכלו. כמעט תתפוס לי השריר. תראו את הנעל, אסיקס. שתי ידיים. ניידים איתי שלנו, אחי, זה מה שאתה תראה לנכדים? זה מה שאתה תראה לנכדים? שרוף חתול. זה לא טוב. הנה, איפה שאתה מצלם אותנו, תעשה חיוך. לשם, הנה, תראה. הופה. רמי, מחר הולכים לים? לא אחי, נו מה, זה לא מפחיד. לא לקחנו שעות? לא הולך בסוף? לקחנו 3, כן. יש לנו... מה יש לנו? איפה? כן, שלא ישחרר אותך. לאן נשחרר? לא יודע, תחת זה. איפה, פה ככה? פה שחורה? מה ראש שלך? לא יודע, הוא אמר ראש אחורה. שלא תחתוך לזה. גם מכה. יאללה. אז הבאתי למטה עוד 3 דקות, אולי תקבל אותו, אולי כן.